אחת הטעויות הכי גדולות של בני האדם זה שהם נותנים לעבר שלהם להכתיב את ההווה שלהם, וכיוצא מזה גם העתיד שלהם נדפק. כל הדברים שעברת בחיים, ברוב האנשים, אצל רוב האנשים, הם נותנים להם להכתיב את ההווה שלהם. איזה זוגיות הם יבחרו, איזה עבודה הם יבחרו, כמה ביטחון עצמי יהיה להם לדבר עם אנשים בחיים. כי הם כל הזמן חיים את העבר שלהם, את הטעויות שהם עשו, את הבחירות השגויות, את הדברים שהם עושים למרות שהם לא רוצים לעשות, לא לפחות הם אומרים לעצמם ככה, וככה יום אחרי יום הם חיים את העבר שלהם. והעבר שלהם מכתיב את ההווה שלהם, ושום דבר לא משתנה בחיים, ואז זה מין אינפיניטי כזה שלא נגמר. עכשיו לא רק זה, גם העתיד נפגע. זאת אומרת, כל הדברים שאתה אומר לעצמך אחרי זה שאתה רוצה לעשות ולהשתנות ולהשתפר, כל עוד אתה חי בכללים ובעשייה שחיית בעבר, שום דבר לא ישתנה. התסכול נובע מהפער בין מה שאתה אומר שאתה רוצה לעשות לבין מה שבאמת אתה עושה. עד שלא נשבור את המשוואה הזאת, שום דבר לא ישתנה. בשביל לשבור את הדבר הזה צריך להבין את הכלל הבא. התוצאות שלכם, התוצאות שלנו, זה לא מי שאנחנו. זה מי שהיינו. היום אנחנו יכולים לבחור אחרת. עכשיו זה מתחלק לשניים. חלק ראשון, התוצאות שלי זה מי שאני. זאת אומרת, אני חייב לקבל את הטעויות שעשיתי. או יותר נכון, להתמודד עם האמת ולהגיד, בגלל הדברים שעשיתי, אני פה היום. אז דבר ראשון, אני חייב לקבל את זה. ואז לבוא ולהשלים עם זה, ולייצר שינוי. לקחת אחריות דבר ראשון. בלי אחריות אני לא יכול להתמודד עם שום דבר, להתקדם עם שום דבר, לשפר שום דבר, לשנות שום דבר בחיים. אני חייב לקחת אחריות על כל מה שעשיתי ולהגיד, זה אני. זה אני. מפה אני חייב להבין את הכלל השני, שסותר את הכלל הראשון, אבל הוא משתלב איתו בעצם. התוצאות שלי זה לא מי שאני, זה מי שהייתי. היום אני יכול לבחור אחרת. תבינו משהו. כל רגע הוא רגע חדש. כל רגע הוא רגע חדש. אנשים שלא משתנים ולא משתפרים, זה מהסיבה הפשוטה שהם נותנים לעבר שלהם להכתיב את ההווה שלהם. ואז גם ההווה שלהם וגם העתיד שלהם נפגע ושום דבר לא משתנה. כל רגע הוא רגע חדש. זה כלל שאתה חייב ליישם. הלקאה עצמית מגיעה מזה שאנחנו שופטים את עצמנו לחומרה על הדברים שעשינו, אבל בפועל זה רגע חדש. אנחנו יכולים לשנות את זה. כל רגע הוא רגע חדש. זה אומר שהעבר שלי הוא לא מכתיב את מי שאני היום, אני יכול להשתנות. כשמבינים את הכלל הזה, לא משנה איזה חטא, איזה נזק, איזה תקלה בחיים אתה עשית. אתה מבין את זה שאתה יכול לשנות. אחד, האחריות היא אצלך, כמו שאמרנו, והדבר השני, אתה יכול לשנות. זה לא משנה מה עשית. כשאתה מיישם את הכלל הזה בחיים, אתה בונה לך הווה ועתיד חדש. אתה משיל מעליך דפוסים ודברים שהטמעת אצלך בראש, שאי אפשר לשנות אותם. תבינו משהו, שאני מסתכל על מחשבות, רגשות ואמונות, ואני אומר, אני לא יכול לשנות אותם, פה נעצר החיים, אין התקדמות, אין גדילה. כשאני מסתכל עליהם ואני שם סימן שאלה, אני אומר, יכול להיות שמשהו יכול להשתנות? יכול להיות שהם לא דברים שהם ודאים? אני יכול לשנות אותם, אני יכול לשנות רגשות, אני יכול לשנות תחושות, אני יכול לשנות מחשבות, אפשר לשנות. עכשיו רוב האנשים מתעסקים בלשנות את הדברים שלא בשליטתם. מיסים, ממשלות, מדינות, ביבי, קורונה, דברים. אנשים מוציאים כל כך הרבה מאמץ על דברים שלא בשליטתם. עכשיו יכול להיות שאתם אומרים, הרבה מאוד דברים הם בשליטתי ואני יכול לקבוע מי יהיה בבחירות, נחמד מאוד. מה שאתה יכול לעשות זה לפעול במידת האפשר.
אם אתה חושב שאתה יכול לשנות ולהיות ראש ממשלה, מעולה. אם אתה רק מצביע בקלפי ומתלונן כל השנה, זה לא ישפר את חייך. עכשיו שאלה, כמה ישתנה בחייך, או בחיים שלנו בכללי, אם יעלו את השכר הממוצע של כל עובד במדינה? כמה ישתנה בחיים שלנו אם יפחיתו את המע"מ? כמה ישתנה בחיים שלנו אם יורידו את המיסים? כמה ישתנה בחיים שלנו אם ייבחר פה ראש ממשלה אחר? כמה ישתנה? לא הרבה, לא המון. החיים שלך לא יהפכו להיות פנומנליים, והחזון שלך לא יתממש, והקולות בראש שאתה אומר, את זה אני רוצה, הלוואי ואני חולם, והלוואי והייתי לא ישתנה. הטעות של רוב האנשים זה שהם שמים את הרצונות שלהם בדברים שלא בשליטתם, והם חיים בצורה כזאת. עכשיו שאלה, כמה ישתנה בחיים שלך אם אתה תשתנה? אם אתה תשנה את עצמך, את הביטחון שלך, את היכולות שלך, את הסקילים שלך, תפתח את עצמך, תסיר הרגלים רעים, תבנה הרגלים טובים, תאהב את איך שאתה נראה ואת איך שאתה מרגיש. תתחיל להגיד לעצמך ובאמת לעשות את הדברים שאתה אומר לעצמך. כמה ישתנה? עכשיו יכול להיות שאתה מסתכל בטווח של החודש הקרוב ואתה אומר לא הרבה, אבל כמה ישתנה ב5 שנים אם תעשה את זה? כמה ישתנה ב3 שנים אם תעשה את זה? כמה ישתנה בעשור אם תעשה את זה? המון. הכל יכול להשתנות בחיים שלך. הכל. אתה יכול לאהוב את עצמך, אתה יכול להגיע לאן שאתה רוצה. החלום בראש הרחוק הזה שאתה אומר או אפילו לא מצליח לדמיין, יכול להתממש. כשתשים את הפוקוס על הדברים שהם בשליטתך ותתמיד בהם, החיים שלך יכולים להשתנות בשנה אחת ב180 מעלות. אני יודע את זה כי אני אומר את זה על עצמי ואני חייתי את זה, ואני חי את זה גם היום. לא האמנתי כמה החיים שלי יכולים להשתנות בשנה אחת. אבל זה קרה. ותבין משהו, הרצון הוא להגיע למטרה. זה לא משנה מה קורה בדרך באמת. הרצון שלי ושלך, שלי ושלך, זה להגיע למטרה. עכשיו אני פה בשביל להגיע למטרה עם כמה שפחות סבל והלקאה עצמית, וכמה שפחות זמן. כשהרצונות שלנו הם משותפים, אז אנחנו חייבים להסכים על משהו. כי אם הרבה זמן ניסית או ניסית להגיע למטרה מסוימת ואתם לא מצליחים, התשובה היא לא אצלכם. התשובה היא אצל מישהו אחר. זה יכול להיות אצל חבר, אצל פסיכולוג, אצל מנטור, אצל מישהו שהשיג את המטרה. רוב הסיכויים שזה אצל מישהו שהשיג את המטרה. עכשיו, זה לא רק בחזון הגדול שלכם. זה גם בהרגל קטן שאתם רוצים ליישם. מישהו שהשיג את המטרה, התשובה היא אצלו ברוב הסיכויים. כשאתם מבינים שהתשובה לא אצלכם, ואתם לא יכולים להצליח לבד, אתם חייבים להכניס ידע חדש. הטעות של רוב האנשים גם הרבה פעמים זה לא להכניס ידע חדש, ולהיות עם אגו גבוה, זאת אומרת לא להתייעץ, לא לשאול, לא לפנות, לא לבקש עזרה. כשאנחנו מסירים את האגו, אנחנו נותנים מקום להתפתחות, לאדם חדש לצמוח. מעבר לזה שזה מקנה ומראה גם ביטחון עצמי, ההתקדמות נעשית הרבה יותר גבוהה, הרבה יותר מהירה. הפער בין להגיד, ללבצע, ללהגיע, מתקצר משמעותית. ההבדל המשמעותי בין אנשים שמצליחים לאנשים שלא מצליחים, זה שהפער בין מה שהם אומרים שהם רוצים לעשות לבין מה שהם עושים, מתקצר משמעותית. תחשבו שאם אתם חיים בצורה כזאת, חודשיים, חודש, שבוע בחיים שלכם משתנה. זאת אומרת, בשבוע אחד אתם עושים המון דברים שאתם אומרים לעצמכם ואתם רוצים אותם, אתם מרגישים אחרת, אתם משיגים דברים אחרים, קיבלתם תובנות אחרות, אתם אנשים אחרים. בשבוע. מה יקרה בחודש? מה יקרה בשנה? מה יקרה בעשור לחיים שלכם? המון. הכל יכול להשתנות. כל הדברים שאתם אומרים לעצמכם יכולים להתגשם ולהתממש ב5 שנים. גם בשנה.
תלוי כמה אתם חולמים, תלוי כמה אתם רוצים. אבל ככל שתעשו את זה בצורה הרבה יותר מהירה, תסירו את האגו, תבינו שאתם לא התוצאות שלכם ושאתם יכולים להשתנות בכל רגע, תיקחו אחריות על התוצאות שלכם, אתם יכולים להשתנות בטווח של חודש, שנה ו5 שנים בצורה שלא תדמיינו בכלל. עכשיו, הרבה אנשים אומרים, למה אתה רוצה? למה אתה רוצה? למה אתה רוצה את מה שאתה רוצה? עכשיו, זה נכון. אבל אני אומר, השאלה זה לא רק למה אתה רוצה, כי לכולנו יש למה יחסית דומה, לדאוג לילדים שלנו, לממש את עצמנו, להגיע למטרות, להרבה מאוד דברים. אבל השאלה זה לא למה, כי לכל אחד יש למה מאוד מאוד יפה. השאלה זה כמה אתה רוצה את הלמה שלך. זה הפער המשמעותי וההבדל המשמעותי בין אנשים שמשיגים לאנשים שמדברים.